איפה השלט? כן, שומעים אותי? להניח את המזגן מעט, בבקשה. סליחה, לא, לא, לא. לא. טוב, אני מבקשת הקשבה, תשומת לב, עוד קצת סבלנות. תודה. ראשית, אני רוצה להסביר למה בחרתי בנושא הזה ומה הקשר שלי לעניין. שמי מילכה. אני למעשה למדתי תנ"ך שנים רבות, לימדתי שנים רבות, ובכל פעם שקיבלתי פרשנויות מסורתיות ואחרות המקובלות, עלו בתוכי הרבה מאוד דברים חדשים, ולא פעם סיפרתי לתלמידים שלי את כל המחשבות והגיגים שלי. והנה פתאום הגעתי ללמוד תודעת העל, אני לא אתאר את כל המסלול הארוך שלי, ואז אני שומעת בתוך תודעת העל את הקולות הפנימיים שלי בעצם. את כל מה ש... והכל התחיל להתחבר לי בצורה מדהימה, בכל מיני דרכים למעשה, לידע הקודם שלי שזה התנ"ך. וככה חשבתי, אני החלטתי לבחור פיסה קטנה מתוך ההבנה שלי, ולאט לאט בניתי פה איזו הרצאה שאני מקווה מאוד שהיא תעניין אתכם. כי לדעתי הרבה מאוד אנשים מבוססים, כלומר האנושות כולה, מבססת את החיבורים שלה על הידע הקודם, שזה התנ"ך, ואני לא מדברת על הגמרא ועל התלמוד, אני מדברת בעיקר על התנ"ך. וקשה להם אולי לקבל את התשובה דרך תודעת העל. זאת אומרת, הם רוצים את החיבור בין שני התחומים האלה. ואני מקווה שיהיה לכם משהו להציע גם למי שישמע אתכם. ובכן, הכותרת שבחרתי להרצאה שלי זה מה בין העידן החדש בראי תודעת העל לבין אחרית הימים במקרא. הנושאים שאני אדבר עליהם הם בעצם הקשר של השבטים, כפי שמתוארים בתנ"ך, למישורים שתודעת העל מדברת עליהם, וכבר קיבלתם הסבר שהמישורים הם המקור שממנו אנחנו מגיעים. ואני אדבר על מהות התקופה כפי שהיא מתוארת בדברי תודעת העל, וכמובן בתנ"ך. אם נתחיל בהגדרה של המישורים, ואני מצטטת את תודעת העל, אלה נקודות מסוימות של התחלקות, שמטרתם פירוק נושא כולל בבריאה, על מנת לחקור אותו ולבדוק האם הוא מסוגל לתרום או לא. כן, רחוק ככה, ככה זה יותר טוב? תודה. והמישורים בעצם מחולקים לפי ארבעה יסודות. האש, אוויר, אש, מים, אוויר ואדמה, זאת אומרת אש, מים ואדמה, כאשר האוויר נמצא בכל הבריאה וגם במישורים. והמישורים בנויים אמנם על השלושה היסודות העיקריים, אבל הם עוסקים בכל תתי היסודות השונים. נוצר מצב שכל מישור בעצם בוחן את כל היסודות דרך היסוד הדומיננטי שלו. ודיברו כבר על הנושא של היסודות והמהות שלהם, אבל אני אומר בהקשר לעניין שאני מדברת עליו, שהאש היא בעצם הרצון שלנו, ההתלהבות שלנו, האינדיבידואל שלנו, המים קשורים בכל מערך הרגשות שלנו, והאוויר קשור בנושא של המחשבה שלנו, התקשורת שלנו. האדמה היא הביצוע, היא התוצאה הסופית. כאשר מדובר על 2012 כנקודת שינוי, תודעת העל מסבירה ואומרת שנציגים מכל המישורים יעוררו את הליבות השונות, את האנשים פה ביקום הזה, להתחבר חזרה למקום שממנו באנו, בית אבא, בעברית אחרת המישור שממנו הגענו. ואז בעצם מה שיקרה פה, שאנחנו, כל אחד מאיתנו, יגלה כיוון אחר. כיוון אחר שירד ברמה אנרגטית, באמצעות הצינורות, באמצעות המובילים האנרגטיים, לכל אחד ואחד מאיתנו. ונתחיל ללכת לכיוונים קצת שונים ממה שידענו עד היום. ולמעשה, החיבורים שאנחנו מחוברים בהם עתה, עכשיו, בתקופה הזאת, בעידן האדמה, הם חיבורים שקשורים ברמה הרגשית, ברמה של המוסכמות, ברמה של המשפחות וכו'. והשינוי הזה יהיה שינוי מאוד מהותי. כשאני הולכת למקרא,
הביטוי אחרית הימים מופיע בכמה מקומות בתנ"ך. המקום הראשון שבו מופיע הביטוי הזה הוא בספר בראשית פרק מ"ט פסוק אחד, ושם יעקב, זו ברכת יעקב המפורסמת, יעקב מכנס את כל בניו ומברך אחד ואחד מהם, כל אחד מהם, ושם נאמר ויאמר האספו ואגידה לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. הביטוי אחרית הימים פירושו בפרשנות בעתיד, והעתיד פירושו קץ הימים, באיזושהי תקופה אידיאלית, אידילית, לאחר איזושהי תקופה, התקופה שלנו כמובן, אבל לא ברור מתי בדיוק יקרה הדבר הזה לפי הכתוב. יש בוחני קיצים למיניהם, אבל לא בזה עסקינן. כאשר מסתכלים על זה, על הביטוי קץ הימים או קץ אחרית הימים, ברמה של התפיסה שלנו של תודעת העל, אנחנו מבינים שימים יכול להיות גם ים, יכול להיות גם שמדובר פה בסוף תקופת, בסוף זמן המים. בסוף זמן המים הוא בעצם העידן הזה שאנחנו מסיימים כעת. העידן הזה שעוסק במים ואדמה, בבחינה, בבדיקה שלנו, אמנם אנחנו בודקים את כל ארבעת היסודות, אבל אנחנו בעיקר בודקים את המים ואת האדמה. המעבר הזה מביא אותנו לבחינת האש והאוויר. ומה הם האש והאוויר? האש והאוויר הם למעשה החשיבה היוצרת שלנו. המחשבה תהיה פעילה יותר, האש שבתוכנו תהיה, זאת אומרת האינדיבידואל שלנו יבוא לידי ביטוי בכל מובן, וזה בעצם הפרידה מהמים בחיבור לאש והאוויר. מכאן אני מגיעה למסקנה שברכת יעקב אינה אלא סיום התקופה הנוכחית. היא מצביעה בעצם, קץ הימים, אחרית הימים, מצביעים בעצם על התקופה הזאת של לקראת 2012, או קו התפר. כאשר מסתכלים על 12 השבטים, או 12 הברכות בבראשית פרק מ"ט, אנחנו מגלים שאגב זה מסודר לפי הסדר הזה של אש מים ואדמה, ואני אתן פה את ההבנות שלי בעניין. ראובן נאמר עליו, ראשית עוני יתר סט ויתר אז, פחס כמים על תותר. אני לא ציטטתי את כל הפסוקים, הדגשתי רק את העיקר. וכאן אנחנו מגלים שהוא פוחס ונמהר, והסיפור המתייחס לפחס כמים שלו, זה בעצם העובדה שהוא הלך ושכב עם בלהה שפחת אביו. הבלהה שפחת אביו הייתה, בלהה, שפחה זה אגב אישה שנייה, שזה אותו דבר מבחינת התפיסה המקראית, היא אישה. ולמעשה המים האלה שלו, המים הנמוכים שלו, הגבירו את חוסר שיקול הדעת שלו, והפזיזות הזו יצרה שהוא עשה מעשה שאיננו מקובל, ולכן הוא בעצם איבד את הבכורה, וכאן אני מגיעה למסקנה שהוא בא ממישור של אש, אש של אש. שמעון ולוי הם מוזכרים יחד, הם אומנם ברכת יעקב נאמר, אבל גם ראובן וגם שמעון וגם לוי לא מבורכים, הם מקוללים. שמעון ולוי נאמר עליהם, בסודם אל תבוא נפשי, בכעלם אל תחד כבודי, כי באפם הרגו איש וברצונם יקרו שור. הברכה עוד גדולה שם, ובכל זאת. כלומר, יש התייחסות כאן למעשה חמור בן שכם, ששם מעשה דינה, פרק ל"ד בבראשית, מדובר על העניין שדינה נאנסה על ידי חמור בן שכם, והוא ביקש, ולמרות הכל הוא ביקש מאביה, מיעקב, להינשא לה. יעקב מסכים, והוא שולח את כל הקבוצת האנשים הזאת לעשות את הברית מילה, וביום, בימים האלה שקשה להם וכואב להם, שמעון ולוי הולכים והורגים את כל הגברים בשכם. והמעשה הזה מעיד על כך שהחברה האלה לא שתו במים שלהם, זה הניע אותם מיצר הנקמה, המים הנמוכים, הניעו אותם בעצם לרצוח ולדאוג לאחותם, אפשר לומר. המים הנמוכים האלה הדליקו את האש, ולכן אני מגיעה למסקנה ששמעון עצמו הוא מאדמה של אש, ואילו לוי שזכה לאיזשהו כבוד מאוחר יותר, כאשר משה מזמין אותם להיות, הלוויים מוזמנים לבית המקדש, להיות לוויים, פירושו מנגנים ומוזיקליים, הגעתי למסקנה שזה מים של אדמה. יהודה, זה הבן הרביעי המוזכר, גור אריה יהודה קרא רבץ כאריה, לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו. ראשית, הדימוי של יהודה הוא אריה, הסמל שלו אגב הוא אריה. אריה הוא מלך החיות. כבר אנחנו מגלים את השרביט שניתן לו באמצעות הדימוי הזה, הוא הראשון מבין
ארבעת הבנים הראשונים שבאמת זוכה למלוכה, והתכונות, התכונה שבאה לי בביטוי, זה לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו. שבט ומחוקק אלה מילים נרדפות שמשמעותם שרביט. שרביט פירושו מלוכה, כוח, עוצמה, שלטון. מלך, התכונה העיקרית שלו זה חקיקת חוקים, אוקיי? משפט וחוקים. ואחד הדמויות, דוד היה הראשון בבית המלוכה הזה, משבט יהודה, ושלמה היה השני. ושלמה נחשב מלך בתקופה הכי מדהימה שיכולה להיות, כלומר, תקופת הזוהר, כך היא נקראת, והוא היה מלך שזכה לחוכמה רבה. הוא ביקש חוכמה כדי לשפוט את העם, והוא זכה לה. והחוכמה מיוחסת כמובן לאוויר. לכן אני מגיעה למסקנה, והאש, אריה, אוקיי? מכאן אני מגיעה למסקנה שיהודה הוא מאוויר של אש. כשהולכים, ממשיכים הלאה, מגלים את ארבעת החברים האלה, זבולון, יששכר, דן וגד. ארבעתם שייכים ליסוד המים, הם באים זה אחר זה. זבולון מתואר כאחד שסוחר בים, יושב על הים, ולכן הוא בא ממים של מים. יששכר הוא חמור גרם רובץ בין המשפטיים. ובתוך הפסוקים שם מתואר שהוא בעצם מוותר על הערכים שלו, על האידיאל שלו, על ההבנה שלו, הוא מוותר למען האדמה שהייתה פוריה ושופעת. מכאן שאנחנו מבינים שיששכר היה מאדמה של מים. מדובר באיזה סנטימנטים רבים לאדמה, הם יותר חשובים מדבר אחר. דן מתואר כדן ידין עמו כאחד שבטי ישראל, ובהמשך הטקסט הוא מתואר כנחש. ונחש מתחת לקש. הוא בעצם לא יכול היה לתקוף באופן חזיתי את האויבים שלו, כי המלחמות היו רבות באותה תקופה, ולכן הוא תוקף אותם מהמערב. והוא פועל בצורה ככה אחרת, ולכן הוא אש של מים. גד גדוד יגודנו, והוא יגוד עקב, הוא למעשה גם הוא תוקף לא בצורה ישירה, אלא בצורה עקיפה מהמערב, אבל מה שנאמר עליו, שהוא פועל בתחבולות. יש לו דרך אחרת לעשות את ההתקפה שלו, ולכן הוא בא מאוויר של מים. אשר, מאשר שמנה לחמו והוא ייתן מעדני מלך. כמו שמי שיודע, יודע שברגע שאתה מבשל טוב ומכין טוב ויש לך את הידיים הטובות, אז כן, אז זה מים של אדמה. הוא היה אחראי לספק מעדנים למלכים. הוא בא ממקום של הרבה מאוד שפע ומזון. נפתלי איילה שלוחה הנותן נמרי שפר. נפתלי, הנחלה שלו הייתה בגליל העליון, הייתה מיוערת, שופעת עצים, העצים היו גבוהים, רחבים וכולי, הוא עסק בעבודת האדמה, אבל יחד עם זה, נמרי שפר זה דברי חוכמה, ולכן סביר להניח שהוא בא מאוויר של האדמה. יוסף זה השבט השני שמבורך באריכות יתרה, חוץ מיהודה, יוסף זה השבט השני שמתואר, מבורך באריכות בספר פרק מ"ט, ושם נאמר באריכות רבה, ואני נותנת פה את העיקר, ותשב באיתן קשתו מיד אביר יעקב, ברכת שמיים מעל, ברכות תהום רובצת תחת, ברכות שדיים ורחם, תהיינה לראש יוסף ולקודקוד נזיר אחיו. כלומר, למעשה, יוסף מכיל בתוכו שני שבטים, אפרים ומנשה. מנשה היה שבט שבחר להישאר לחיות בעבר הירדן המזרחי, כאשר האדמה הייתה מאוד פוריה, ואפרים היה נכנס לתוך הארץ באזור שומרון שם, מי שיודע. בכל אופן, הנחלה של שני השבטים האלה הייתה מאוד מאוד גדולה. הנחלה של שבט מנשה הייתה פוריה מאוד, ולכן היא שופעת במים, ולכן זה אדמה. ואילו שבט אפרים, מי שיודע, אז לא, אז אני מזכירה, שבט אפרים למעשה ממנו באו המלכים שמלכו על שבטי הצפון. כאשר הממלכה התפלגה לשניים, ב-722 לפני הספירה, הממלכה התפלגה לשניים, בני שבט אפרים מלכו בשבטי הצפון ובני יהודה מלכו בשבטי הדרום, בשבט יהודה. בנימין זאב יטרוף, בבוקר יאכל עד ולערב יחלק שלל. פה מתואר שבט שעסוק בלחימה, בהישרדות, בהזנה, במזון. המון המון אדמה את אדמה, מה שנקרא, הרבה מאוד הישרדות בסיפור. כלומר, אם אנחנו מחברים את כל מה שהדברתי כאן עכשיו, מה הייתה המטרה שלנו? המטרה היא להסביר
להסביר את מה שתודעת העל אומרת. תודעת העל מדברת על נקודת השקט, רגע השקט. רגע השקט מיוחס לסוף 2012, שברגע הזה למעשה זאת נקודה שבה המישורים ישלימו את הנושא הקודם, את בחינת בדיקת הנושא הקודם שקשור במים ואדמה, ובעצם תהיה התפצלות למגמות חדשות, וזה יעשה כבר במישורים, והמישורים יעבירו את המסרים האלה כמובן אל הליבות ששייכות אליהם באמצעות הנתיבים האנרגטיים. וכך למעשה, לפי האפיון הזה שתיארתי באפיון של השבטים, הסתדרו האנשים בעולם החלום לפי השבטים. החלוקה תהיה שונה, התפסות תהיה שונה. הסדר הוא סדר חדש. ומה זה קשור? התכנות המקורי שלנו משתנה. בעצם אנחנו נכנסים לאיזה הסכם חדש, לחוויות, חתומים על חוויות חדשות, על חוויות חדשות בפועל, פה בעולם החלום. והמגמה החדשה היא בעצם תהיה המטרה. איך זה בא לידי ביטוי בתנ"ך? בתנ"ך יש שני קטעים, בישעיהו פרק ב' ובמיכה פרק ד', שני קטעים מאוד מאוד זהים אגב, חוץ מפרט אחד שהוא שונה. שם מתוארת אחרית הימים בצורה אידילית ואידיאלית מאוד, כאשר כולם מכירים את הביטוי, וחיטטו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה, וכמובן את הביטוי וישבו איש תחת גפנו ותחת תאנתו, ואין מחריד. בעצם כאשר מדובר על אחרית הימים כאן, ותכף אני אפרט את הדברים האלה, מדובר על תקופת התפר בין עידן המים והאדמה לעידן האש והאוויר. והתקופה הזאת היא תקופה, למרות שהיא מתוארת בתנ"ך וכתובה לפני אלפי שנים, לא ברור מתי התרחשה. לא הייתה תקופה שכזאת, חוץ מתקופת שלמה, כן? הטקסטים האלה נכתבו אחר כך. נשאלה השאלה, לאורך כל התקופות, לאורך כל הדורות, בכל העמים אגב, מה זה? מאיפה זה? מתי זה? ואז הייתה איזו תנועה, אני לא הולכת לדבר עליה, ובכל זאת אמונות רווחו בכל העמים, של משיח בו יבוא. יבוא המשיח ויסדר את העניינים, ישנה את המצב. תודעת העל אומרת על זה, מה זה משיח? משיח זה יחידה פנימית בתוככם, היכולה להביא לשינוי. כאשר תתחברו להבנה שכולכם באתם מאותו מקום ואין שוני ביניכם במהות שלכם. עם זאת, כל אחד משחק את המשחק הפרטני שלו. וממשיכים ואומרים, אתם מצפים שמישהו חיצוני יבוא וייתן לכם מרשם של מתי קסמים לוותר על המשחק הפרטני שלכם. זה לא יהיה. למען האמת, כאשר אנחנו חושבים על גואל חיצוני, משיח שרואו מבחוץ, אנחנו רוצים שיפתור לנו את הבעיות. יש איזו תחושה נורא של נחמה פנימית שחושבים על איזה משיח שירום מבחוץ, על סוס לבן או על חמור, אני לא יודעת, והוא יעשה את השינוי המהותי הזה. תודעת העל כמובן מפצחת את זה ואומרת, המשיח נמצא בתוככם. הוא נמצא בתוככם והוא כמו שעון מצלצל בימים אלה ממש אגב. והעידן החדש, כמו שהוא מתואר בספר ישעיה, כן, אנחנו קופצים רגע מרגע השקט, לחוויה של העידן החדש. שם נאמר, זה שוב תיאור... סליחה? כן? אוקיי. מתואר שם שוב תיאור מדהים, פסטורלי, פלסטי של איזה משהו כמעט בלתי אפשרי. וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, ושישע יונק על חורפתן, כי מלאה הארץ דעה את אדוני, כמים לים מכסים. ואז נשאלת השאלה, למה התכוון המשורר מה שנקרא? מה הוא מדבר? זה לא תואם לגמרי דרך הטבע שאנחנו מכירים. ואם אנחנו מסתכלים, אני לימדתי תלמידים, ואני יודעת שתלמידים מיד מגיבים, אוי בחייך זה שטויות, מה זה הדבר הזה? זו תגובה של הרבה מאוד אנשים, כי באמת זה, אין לזה ממשות בימים שלנו לפי ההיגיון הארצי הזה. ובכן, למעשה אנחנו מתארים פה, מה שמתואר כאן, זה את בני המישורים השונים. למה? למה אני מתכוונת? העידן היוצא, במפגש שלנו ביחד את כל היסודות, הפגיש אותנו עם כל הליבות שבאו מכל המישורים. ובמפגש הזה למדנו דבר מאוד מאוד חשוב. אם מי שיודע, הבריאות הקודמות, לא כולם היו כולם פה, אוקיי? אז מה שזה מלמד אותנו זה סבלנות, הקשבה לאחר, קבלה של האחר. כל אחד בא ממישור אחר, ולכן כל אחד הוא משהו אחר. אחד הוא זאב, ואחד הוא כבש, ואחד הוא נחש, ואחד הוא חמור, אוקיי? זאת אומרת, כולנו כל מיני אנשים, ואנחנו צריכים למעשה
לדעת, או למדנו בעצם, ללמוד אחד את השני, לדעת אחד את השני, לקבל אחד את השני. רק שיודעים לקבל אחד את השני, אפשר לחיות בגן עדן. אפשר שיגור זאב עם כבש. המקרא בעצם מציג איזה משל לתקופה אידיאלית שלאחר קו התפר. לא ממש בקו התפר, הקו התפר הוא די גדול, הוא לא קצר. תודעת העל מחזקת את הדברים שאני אומרת כרגע, ואומרת, אם היום החיבורים רגשיים מתוך המוסכמות, בעתיד תקבלו את ההבנה של המים בבריאה בהבנה של מישורי המקור. תתחיל להבין מה זה החיבורים האלה ברמה של המישורים שלנו. רמת האינדיבידואליות תהיה ברמה של אחדות מסוימת. כל אחד יהיה בכיוון ההתפתחות שלו, אבל תהיה אינטראקציה ביניכם. כלומר, למרות האינדיבידואל, מה שקשה לנו להבין עכשיו אגב, למרות האינדיבידואל שכל אחד יחיה בו, למרות האינטרסים של המישורים, כל אחד והמישור שלו, תהיה אפשרות לאינטראקציה. מה זה אם לא וגר זאב עם כבש? בספר זכריה פרק י"ד שאני מאוד מאוד ממליצה לקרוא, הוא מעניין כשלעצמו, יש לנו קטע מאוד יפה שאומר, ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים אשר על פני ירושלים מקדם, ונבקע הר הזיתים מחציו מזרחה וימה, גיא גדולה מאוד, ומש חצי ההר צפונה וחציו נגבה, והיה ביום ההוא לא יהיה אור. על זה אגב הרבה מאוד מתקשרים, לא יודעת, מידעים שיורדים, מדברים על שלושה ימים ללא אור וכו' וכו'. ואני שאלתי את תודעת העל למה התכוונו הדברים פה ומתי זה התרחש. ותודעת העל אומרת שבעצם השינוי התודעתי שמתרחש כרגע על פני כדור הארץ הוא בעצם, בכל הזרוע התמנון הזאת, הוא בעצם ניתוק מתוך המים והאדמה וחיבור לאש והאוויר. ואיך בדיוק יהיה החיבור הזה? באחד הימים, הם לא אמרו לי 200, גם לא ציינו זמן, ובכל זאת, באחד הימים ההר הזה יתבקע, ויהיה הר געש גדול, שיעלה את האש והאוויר כאן. עכשיו, הרי יש תפיסה במסורת שמדברת על זה, ואומרת, בהר הזיתים קבורים הרבה מאוד חכמים, והרבה מאוד רבנים, והרבה מאוד אנשים חשובים. כי מה התפיסה שמסתתרת מאחורי הדברים? מול הר הזיתים, מי שמכיר את חומות העיר, יושב שער הרחמים. שער הרחמים הוא חתום וסגור. מה התפיסה אומרת? שמאותו שער יצא המשיח על חמורו ויגאל את כל היושבים שם, תהיה תחיית מתים. אני לא עסקתי בנושא פה על תחיית המתים, ובכל זאת הזכרתי כאן את העניין, וזאת התפיסה. וזה מחבר את העניין שתודעת על אומרת, שזה לא תחיית המתים. תחיית המתים קשורה במודעות החדשה שלנו, בתודעה החדשה שלנו, גוף חדש מה שנקרא. אוקיי? למרות שהגוף לא משתנה, התודעה משתנה. ומכאן שהפרק הזה עוסק בעצם בהר געש שיעלה את מפלס האש שלנו כאן. איך יהיה העידן החדש? מה טיבו של העידן החדש? מה ההבדל בין העידן הנוכחי לעידן החדש? ירמיהו פרק למד א' אומר, הנה ימים באים נאום אדוני, וחרטתי את בית ישראל ואת בית יהודה ברית חדשה. לא כברית אשר קראתי את אבותם, אשר המה הפרו את בריתי, כי זאת הברית אשר אחרות את בית ישראל אחרי הימים ההם. נתתי את תורתי בקרבם, על ליבם אכתבנה, כי כולם ידעו אותי מקטנם ועד גדולם. כלומר, מה ההבדל בין הברית הנוכחית לברית הקודמת? הברית הנוכחית קשורה בברית סיני. ברית סיני הייתה כתובה על אבנים. והנה תיארתי את זה פה, אני לא רוצה לגעת בזה, לא להסתבך. בכל אופן, ברית סיני קשורה באבנים שעליהם יכתבו עשרת הדיברות וניתנו לנו החוקים. הברית הזאת הייתה ברית חיצונית. כלומר, אמנם אמרנו נעשה ונשמע, אבל שמענו, נעשה לא נעשה. זאת אומרת שהנעשה והנשמע בלתי אפשרי אם הוא לא בא מתוכנו. הברית שתהיה, תהיה ברית חדשה ברמה הפנימית. אנחנו נהיה מחוברים לחלק הפנימי שלנו, זה שדיברתי עליו, אותו חלק תודעה שמכוון על ידי המישורים וכו' וכו'. מי שמחובר לעצמו ומקבל את ההנחיה מליבו, הוא לא יכול להפר את הברית הזאת. לכן, על ליבה, על ליבכם, אכתבנה, נאמר. כי מלאה הארץ דעה את אדוני, כמים לים מכסים. כלומר, הידיעה הפנימית שלנו, של עולם הרוח, שהיא בעצם התודעה הגבוהה,
תהיה בדיוק כמו שהמים מכסים את העולם היום. כמו למשל, הבנת המים שלנו היום. כמו שהמים שולטים, כלומר, המים והאדמה במקרה הזה, כן? החיבור הזה. העידן החדש לא צריך את זה, הוא צריך את הידיעה הפנימית. אנחנו צריכים את הידיעה הפנימית. אנחנו צריכים את הידיעה הפנימית של עולם הסיבות הגבוה שמנחה אותנו לעשות את הדרך שלנו כאן ועכשיו. לסיכום אני רוצה לומר שלמעשה התנ"ך משקף את העידן הישן שבחן את המים והאדמה כמו שאמרנו. הוא משמש בסיס לעידן החדש. הוא משמש שורש לעידן החדש. הוא בעצם מזכיר את קו התפר בין שני העידנים שזה אחרית הימים. הוא לא מדבר על ההמשך כל כך. הוא ממש לא מדבר על ההמשך. ותודעת העל אומרת, אנחנו לא יודעים מה יקרה אחר כך. זה רק שתתחילו לתפקד בתוך העידן החדש, נוכל לתת לכם את הדיווח על מה שאתם עושים, כי אנחנו מספקים אותו. מכאן אני אומרת שהידע החדש שכולל בעיניי את תודעת העל ואת מה שיבוא אחר כך בוודאי, מסמן לנו את הדרך אל העתיד. הכלים שאנחנו צריכים. ארגז הכלים הישן שלנו כבר לא יכול לבוא לידי ביטוי ולא יכול להיות בשימוש. ומי שלא ירכוש אותו, ארגז הכלים שלו ירק מבחינתו, כי הוא לא יוכל להשתמש בכלים הישנים שלו. מכאן שתודעת העל נותנת לנו את הכלים החדשים על מנת שנוכל להיות מחוברים לשינוי הגדול שמתחולל על פני כדור הארץ. תודה רבה.